אוקיי, עברה שעה. אנחנו עכשיו נסיר את הניילון הנצמד ונראה מה קורה עם הדג המאושן, וכמובן נוכל לראות את האשן שנמצא בתוך התא. טוב, קצת קשה לראות אשן, אבל בוודאי שאפשר להריח אותו. אנחנו רואים פה שיש כאן הצטברות של נוזלים. לא ראיתם שטעמתי, אבל אני מרגיש את האישון של הדג, אז אפשר בזה לסיים את האישון ולהוציא את הדג החוצה, ולסיים בזאת את ההכנה של הדג. זהו, זה התהליך, ופה אנחנו רואים את האשן הצרוב. או, הנה אנחנו רואים אשן, בבקשה, הנה, תראו איזה אשן מתמר לו מתוך הקופסה, וזה האשן שהשתמשתי בו או יצרתי אותו על מנת לאשן את הדג. זהו, אז סיימנו, תודה לכם.